אנחנו בפרשת אחרי מות קדושים. אחרי מות קדושים יש לנו בעצם את התיקון של הערך הזה של יום כיפור, נכון? זה בעצם כל הסדר של יום כיפור, עכשיו פרשה שלנו. הסדר של יום כיפור זה למעשה בירור שהוא מאוד מאוד מעניין של פדיון. יש שעיר להשם ויש שעיר לעזאזל. זה בעצם זה דבר מאוד מאוד עליון ומורכב ואדיר שנקרא במהות העניינים ירידה צורך עלייה. ירידה סתם זה גרוע מאוד. כשבאדם אומר אני עכשיו יורד לקליפות, זה חס ושלום, זה אסור לעשות דבר כזה. אבל יש דבר כזה שנקרא ירידה צורך עלייה. הירידה צורך העלייה הזה זה סוד מה שנקרא איש איתי. השעיר לעזאזל הזה היה נשלח עם איש איתי המדברה, רש"י אומר מזומן מראש. אבל יש הסבר אחר בחז"ל, זה שזה בעצם בפנימיות העניינים בזוהר הקדוש, שזה אדם שהוא איתי, כלומר הוא זמני, הוא בעצם גובע, הוא הולך למות, לכן אנחנו שולחים אותו, בעצם הזוהר הקדוש אומר לנו, איתי זה שהכהן גדול היה מזהה שהבן אדם הזה הולך לו לגמור את שנתו, ולכן היה משלח אותו. למה? כי זה שאתה נשלח עם השעיר לעזאזל, זה סימן שאתה משלים בעצם את התיקון שלך. זה דבר אדיר ביותר, זה בעצם ההשלמה של התיקון, זה על ידי מה שנקרא נתינת משהו לסטראך. כי אם אתה לא נותן כלום, לסטראך, אתה מבטל את קיום העולם. היה פעם, אני לא זוכר איזה רבי נחום מצ'רנוביל, אחד מענקי הדור, אולי לא היה חסיד, כי הוא היה חבר של הבעל שם טוב, זה לא נקרא חסידות עדיין, היה צדיק אדיר, והוא היה שעה אצל הבעל שם טוב, שבת, חנה אצלו, והוא, הבעל שם טוב, מתחזך אליו כל השבת מקנית אותו, מתחזך אליו וזה, אז אשתו של הבעל שם טוב, הוא אומר, תראי, מה זה, אתה רבי נחום כזה צדיק, מה אתה, הוא אומר, לא, אבל הוא יש לו בעיה, הוא גנב. זאת אומרת, גנב? מה זה גנב? לא, הוא גונב מהסטראך, הוא כל כך צדיק, הוא לא רוצה לתת כלום לסטראך. אם אתה לא רוצה לתת כלום לסטראך, אז יש בזה קלקול, לכן אתה נקרא גנב. בעצם אנחנו לומדים מזה ערך שנקרא, וזה היה אגב, זה למה אחרי מות, זה בעצם אחרי מות, זה התיקון של נדב ואביון. נדב ואביון זה היה הנקודה שלהם, הם רצו ולא שוב. התיקון האמיתי זה כשיש רצו ושוב, בעצם זה ההבנה שצריך לתת משהו לסטראך. הסטראך זה לא אומר עבירות, אבל נגיד זה בדיוק מה שדיברנו עליו עכשיו, שבאדם יש לו את הזמנים העליונים שהוא נמצא בכולל, הוא נמצא בגדות מוחין, בעניין שלו הוא מבסוט, לפעמים הוא צריך לחזור הביתה, ופתאום הוא פוגש אשתו והוא פוגש כל מיני קטנויות, וצריך לתקן צינור, צריך להתעסק עם השיעורי בית של זה, אז זה ירידה צורך עלייה. ואם אדם לא מוכן לעשות את הירידות האלה בשמחה בסוד, השמחה שצריך להיות לכהן גדול בעבודת יום הכיפורים, וגם האיש איתי שנשלח המדברה צריך לעשות את זה בשמחה, אם הוא לא עושה את זה בשמחה אז בעצם הוא מקלקל, אם הוא לא מבין שהירידה היא לצורך עלייה, ולכן צריך לראות את זה כמו עלייה עצמה, אז בעצם הוא לא משלים את התיקון. אף שהוא עושה מלא מעשים טובים, מלא ערכים טובים, אם הוא לא מסוגל לקבל את זה שחייב להיות רצו ושוב, אז הוא בעצם ממשיך את הטעות של נדב ואביון. אנחנו רוצים תיקון שזה בעצם רצו ושוב.